אקשן. מסך. אז שלום לכולם, ברוכים הבאים לפודקאסט, הפודקאסט הראשון שאני עושה. ולא האחרון. לגמרי לא האחרון. אז קודם כל אני ממש מתרגשת להיות פה. גם אני. אני הרבה זמן רוצה לעשות פודקאסט. נכון. ככה נקלעתי להרבה שיחות מאוד מעניינות עם חברים, ואמרתי וואלה, אולי אנשים יוכלו לקחת מזה ערך מוסף. אז ככה לפני שאני אציג את אורחת הכבוד שלי, אני אורחת הכבוד. אני אספר ואומר שאני סתיו, אני בת 24, אני מאסטר NLP, יש לי התמחות בחרדות ובטראומות, וזאת דפנה, שאותה אני מארחת היום, תודה רבה לאירוח. שהיא חברה מאוד מאוד קרובה וטובה שלי, תודה. מהבית ספר. דפנה רוצה דפי, אני קוראת לה, רוצה נכון, להציג יש את עצמך? דפי כבר, הכינוי שלנו בתכל'ס זה שישה. כן, אז תתרגלו מעכשיו. כן, אז זה לא רלוונטי את ההיסטוריה, אבל זה שישה. וואלה, מה אני אגיד לך, אחותי, תודה רבה על ההזדמנות, על האירוח, זה מרגש אותי ברמות, הלב שלי עכשיו, כאילו, זהו מת. אנחנו נראות ככה זה, אבל כן, בפנים, טרללה והילולה. כן. אחותי, אז תודה על ההזדמנות, ווואלה, אני לא מאחלת לך בהצלחה, אני יודעת שתצליחי. אז זה כאילו, כפרה עלייך, תודה. בסדר. טוב, אז קודם כל בחרתי לקרוא לפודקאסט עלו עליי. עלו עלייך. עלו עליי למה? כי אנחנו הולכות לדבר בפודקאסט וגם בעזרת השם בפרקים הבאים על כל מיני התנהגויות. זה אומר, אין לכם איפה לברוח, אנחנו עולות פה על כל ההתנהגויות שלכם, מנתחות אותם, נותנות נקודת מבט משלנו. אז אני קודם כל אגיד שדפי אמנם היא לא למדה טיפול, אבל הרבה פעמים היא נותנת לי, עוד לא, אני עדיין חושבת שאת תהיי מטפלת גולה, אבל הרבה פעמים היא נותנת לי המון היבטים על החיים והמון זוויות מטורפות של דברים שלמדתי ולקחתי הרבה קורסים בשבילם, ואני מאוד מעריכה את הדעה שלך, ותמיד כיף לשמוע, תמיד נותנת דברים לא טריוויאליים, ובגלל זה גם הבאתי אותה לכאן, כי כל דעה שלך מבחינתי כאילו מפילה אסימונים וואו, עכשיו אני בחרדת ביצוע של החיים. זהו, אני מקווה שלא עשיתי לך חרדת ביצוע. פחד דממה. טוב, אז כעיקרון אנחנו ככה... רגע, בוא נעשה לחיים. יאללה, בוא נעשה לחיים, קודם כל, שיהיה לנו פודקאסט מוצלח. אלה לך אלכס. שיהיה לך בהצלחה, שתית כבר, בסדר. תודה. אז... איזה בריזר, נהדר. אפשר להתחיל. אז אני העליתי סטורי, כמו שאת יודעת. כן. וביקשתי מהעוקבים שלי ככה שישתפו אותי בכל מיני סוגיות שהם עוברים בחיים שלהם, או נושאים שמעניינים אותם, וככה לקחתי את 8 שאלות הכי מעניינות של, כל השאלות היו מעניינות, אבל כן. ככה דברים מרכזיים שאנשים עוברים ביום יום, ואני הולכת פשוט לקרוא את השאלה, ואנחנו הולכות לדון, לתת גם איזשהו היבט טיפולי, גם את הזווית שלנו באופן כללי. איזה שאלות. איזה שאלות. אז נתחיל? נתחיל. אוקיי. בהצלחה. אז השאלה הראשונה ששאלו אותי, למה אני כל פעם מתרחקת מאנשים שאכפת להם ממני? זה מוזר. כשמישהו מראה לי שהוא באמת רוצה אותי והוא בעניין שלי ועושה הכל נכון, ישר אני מתחילה להתרחק. לא עונה, לא יוזמת, נעלמת. וכשמישהו שמתחיל בינינו משהו באיזשהו שלב לא שם עליי, דווקא אותו אני רוצה. זה תסביך של הרבה בחורות נראה לי. מאוד. אחר כך אני מתבאסת על עצמי, מה אני תפוקה, למה אני דוחה את הטובים ורוצה את החרות. בסוף אני אשאר לבד. מעניין. מעניין מאוד. דעתך? קודם כל אני חושבת שזה משהו שהרבה בנות מתמודדות איתו. תסכימי איתי שהרבה פעמים כשמגיע אלינו משהו טוב, אז יש גם את העניין הזה של כאילו, מה הולך לקרות, מה הקאץ'? מה הקאץ' פה? כן. אני לא מתחברת, אני חייבת להגיד משהו, חבר'ה. כן. העניין הזה של הבד בוי, כן. לא מבינה את זה. למה לרצות מישהו שאת כאילו לא רוצה אותך מספיק, לא אוהב אותך מספיק, לא... מה הקטע לרצות מישהו שלא טוב לך? הרי אנחנו בסוף בבסיס שלנו רוצים שיהיה לנו טוב. אז למה כאילו לרצות מישהו שלא עונה לנו, שמסנן אותנו, שחוזר אלייך אחרי שבוע? כאילו, אני מתה להבין מה הקטע הזה. תשמעי, אני חושבת שהרבה פעמים כשמשהו הופך להיות קל מדי, כן. אז אין לנו בזה אתגר. עכשיו, לא שאני מסכימה עם זה, אני חושבת שזה מגיע מהתת מודע שלנו. זה כמו שאני אגיד לך עכשיו, את נגיד ממש רוצה שרשרת מלא זמן. כן. ואת עובדת בשבילה, ומרוויחה כסף בשבילה, וחוסכת בשבילה, ואז את יום אחד קונה אותה. זאת אומרת, וואו, השגתי אותה, כאילו, עמדתי בזה. אין ריגוש כבר. אבל אם נגיד את אומרת לי, וואי, איך בא לי את השרשרת, קחי, מביאה לך אותה. אז כאילו, אוקיי, יכול להיות שאת תתלהבי ממנה בהתחלה, ואז כאילו, לא עבדת בשבילה קשה. אני חושבת שבתת מודע שלנו יש לנו איזושהי אמונה שבשביל משהו טוב צריך לעבוד קשה. את מסכימה איתי עם זה שיושבת אצלנו איזושהי אמונה שבשביל דברים טובים צריך לעבוד קשה? כן, אבל אין בעיה שיש לך כבר זוגיות, ואז את אומרת, אוקיי, אני רוצה לעבוד קשה על זה, כן. כדי כאילו להתקדם. בסוף אחותי זה אנדרנלין, זה דופמין, זה דברים שעושים לנו סיפוק, נכון. כאילו הדבר הזה. אבל הקטע של מלכתחילה,
למה אנחנו כל הזמן רוצים כאילו את הבלתי מושג? זה משגע אותי. מה זה הקטע האנושי הזה, אחותי? תראי, מי שמסנן אותנו, מי שלא עונה לנו, מי שעושה לנו כאילו חיים קשים, כן. מה הקטע הזה? כאילו, למה לא... השאלה גם מאיפה זה מגיע, כי נגיד אני חושבת שזה בא הרבה פעמים מזה שתופסים אותנו ברושם ראשוני כמשהו מסוים. כן. נגיד אותי תופסים כבן אדם מאוד עם ביטחון והומור, ואת מכירה אותי? כן. ואז אני הרבה פעמים מרחיקה את זה ממני, כי אני יודעת שהם יגלו בצדדים אחר כך, שהם הרבה יותר עמוקים והרבה יותר רגישים, ואז אני נמנעת מזה ואני אומרת, אוקיי, כאילו, אני קשה להשגה. ואז את אומרת שזה מה שמרחיק? כביכול שאת המתרחקת, ואז בגלל שאת פוחדת שיגלו בך כל מיני צדדים, כן, צדדים שהם לא רואים ברושם ראשוני, וזה מרתיע. שמי, קודם כל, בטח שזה מרתיע. אני חושבת שאחת הסיבות הכי גדולות של אנשים שהם לא נכנסים למערכות זוגיות, זה הפחד מלהיחשף. חד משמעית. הפחד, אנחנו בתוך תוכנו מאמינים על עצמנו המון אמונות קשות. אמונות שאני לא אבוא ואגיד אותן עכשיו מול המצלמה, אבל אני יכולה להגיד, גם בי יש אמונות שהן פחות נעימות. גם אני לפעמים מרגישה שאני לא טובה מספיק. גם אני לפעמים, את יודעת, כמו כל בן אדם מרגישה שאני לא נראה טוב. כן, יש פעמים שאני מרגישה ככה. כן, ברור. וכשאתה נמצא במערכת זוגית, אתה הרבה פעמים בא, ואתה בא עם כל הלב שלך ככה. נכון. וזה מאוד מפחיד. מאוד מפחיד. כי גם הרבה פעמים שבאנו עם הלב שלנו ככה, נפגענו. אז זאת אומרת, אנחנו מרחיקים מעצמנו את הדבר הזה, את הסכנה. בדיוק. ואני חושבת שבהקשר למה שהבחורה הזאת דיברה, יש עניין של מה שאני מאמינה על עצמי, זה מה שאני מושך אל החיים שלי. כלומר, אם אני מאמינה על עצמי, שאני לא מסוגלת להשיג, שכל השבורים נופלים עליי. מכירה את הבנות האלה? כל השבורים עליי, כל הזה עליי, כל הזה עליי. כן. אז תת המודע שלי עכשיו אומר, היא אומרת את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, היא שתלה לי שמה איזושהי אמונה, ואני עכשיו אעשה הכל כדי להוכיח לה שהיא צודקת. הוא מושך את מה שאתה מזמן, כאילו. בדיוק. עכשיו, במודע, אז כשאני מתחילה עם מישהו, אז אני כמובן אומרת, וואו, איזה בחור וזה, והוא לא שבור ועניינים וזה, אבל תת המודע שלי אומר, כל הבנים שבורים. כן. אז גם הוא שבור, לא משנה כמה הוא איכותי. כן. ואז אני פועלת מתוך מקום של האמונה הזאת, שהבחור הזה הוא שבור, ואני עושה צעדים לא מודעים שמרחיקים אותו. אני פועלת מתוך חוסר ביטחון, אני פועלת מתוך חוסר אמונה שאני אמצא מישהו איכותי, ואז הדברים האלה מרחיקים. ולכן אנחנו יותר מושכות אל החיים שלנו את הדושבגים, לא תמיד, לא מכלילה, אבל את האנשים שפחות שמים עלינו. וואי, חד משמעית. כי תת המודע רוצה לשמוע, אני צודק. כן, את מבינה? מבפנים, כאילו. כן. אני גם רוצה שנייה להסביר רגע, כשאני אומרת תת מודע ומודע, אולי אנשים לא מחוברים למושג הזה. אז יש לנו בעצם שתי חלקים במוח, את כבר יודעת את זה. כן, מתוך שינה. כפרה. יש לנו את החלק המודע, שבמודע יש לנו את ההיגיון הבסיסי, יש לנו זיכרון לטווח קצר, יש לנו את המוטיבציה בהילוך הראשון, שהמודע הוא בעצם משפיע עלינו 5%. כלומר, רק 5% מהמוח שלנו זה המודע. זה מטורף, חבר'ה, תחשבו על זה רגע, 5%. רק 5%. וה-95% זה תת המודע. עכשיו, מה זה תת המודע? בתת המודע שלנו יש גם סרטון שאני מדברת על זה, שבעצם שם בתת המודע, כל הפחדים שלנו, החוויות שעברנו, כל הדברים שעברנו כשהיינו קטנים, והתת מודע הוא זה שמנהל אותנו. כן, חד משמעית. אז ברגע האמת, כשלמשל אני צריכה לדבר עכשיו מול קהל ותוקף אותי איזשהו פחד, אז ההיגיון אומר לי, סתיו, מה יש לך? את בחורה מצליחה, יש לך עסק, יש לך ככה. נכון. אבל מה שעוצר אותי, ומה שעוצר אותי זה תת המודע, זה איזושהי חוויה שעברתי פעם, שעכשיו גורמת לי לקפוא. כן. אני יכולה להגיד לך חד משמעית באופן אישי, אני 99.999 תת מודע, 0.001 מודע. אחותי, ממש מרגישים את זה שאתה פועל מתוך אינסטינקט, כאילו, לא יודעת להגיד יצר, אבל אינסטינקט שאתה כאילו, אני הרבה פעמים פועלת כאילו, משהו יצרי בך, כאילו, כן, עושה את זה. לגמרי. וזה קשה, וזה מפחיד, אבל צריך להיות מודעים לזה. נכון. חשוב. כשאתה מודע לזה, אני גם חושבת שיש משהו יפה, כי ברגע, יש אנשים שמתמודדים עם איזושהי בעיה, והם כל הזמן מדברים להיגיון. נגיד כל האימונים, לא שאני חס וחלילה מזלזלת, אבל אם את תבוא אליי עם בעיה ותגידי לי, אני לא מספיק טובה, ואני אגיד לך רק, דפי, תראי איזה טובה, תראי את ההישגים שלך, ואני אדבר רק להיגיון שלך, זה לא יעבוד. נכון. אני צריכה להיכנס למטה, להבין מה מפחיד אותך שם, למה את מאמינה את זה, מה יצר את האמונה שלך. כן. שהרבה פעמים בטיפול זה גם מה שאני עושה, אני לוקחת את הבעיה, גם אם היא שטחית כביכול על פני השטח, פחד במה. אני שואלת אותך למשל, אוקיי, תני לי נגיד פחד שיש לך, כלשהו. וואו, יש לי פחד שילכו וואי, זה עמוק עכשיו, נכנסים לעומק. פחד אחותי שילכו ממני, שאני אשאר לבד, כאילו.
פחד אוקיי. נראה לי שיש בכולנו, לא להמציא ולא לשקר. יש בכולנו. לגמרי, גם בי יש את הפחד הזה. תודה רבה. אוקיי, אז את אומרת, יש לי את הפחד שילכו ממני. כן. ואיך זה מתבטא בחיים שלך? איך זה משפיע על החיים שלך קודם כשאת כל, אם מאמינה בזה? מאכזבים אותי או פוגעים בי, אני כאילו אוכלת פלאפ אותך אותי. כאילו יכולה להתרחק, לסוג כאילו 180 מעלות אחורה, כן. ואני כזה, כי יש לי דגל אדום, כן. אז אני אומרת, וואו, אני מכירה את זה, אני מזהה את זה מהעבר, אני יודעת איך זה נגמר, אל תגיעי לשם. כן, זה אומר כאילו שזה הטריגר, זה כאילו, הטריגר. את מזהה שמישהו הולך לפגוע או לעשות משהו? כן, או שפגע בקטנה, ואוקיי. זהו, אז אני באה לשאול אותך שהאם יש פעמים שאת מזהה שכביכול מישהו בא לפגוע בך, ואולי כאילו זה משהו בקטנה, ואת כן. כאילו לוקחת את זה של וואו. בטח. יכול להיות שכאילו הולכים להתרחק ממני, הולכים בטח. לעזוב אותי. בטח. ואיך זה משפיע לך על החיים, שאת פועלת ואז- בתוך המקום הזה? אוקיי, גילוי נאות. כן. שישה. מה היה ביום חמישי, אחותי, לחיים כפרה עליי. לחיים, אחותי. נקליט את הסיטואציה עם אלכוהול, זה הדרך לחיים. אלכס צוחק, אני מבסוטה. כן, יום חמישי, כן. אני עברתי איזושהי חוויה רגשית, אוקיי? לא ניכנס לזה. אוקיי. אני ביום חמישי שעבר, איזה יום חמישי? בדיוק לפני שבוע. כן. התפרקות רגשית. אוקיי. היית איתי, ראית אותי, הייתי כאילו, רק בכיתי, רק זה. אני לא יודעת, שנים לא הייתי ככה. עכשיו, כשאני דיברתי להיגיון, וניסיתי להבין כאילו מאיפה זה בא, הרי הבנתי כאילו מה הרגשתי, אבל לא הבנתי מאיפה זה בא, כאילו מבחינת היגיון. כן. ואז אני אומרת, כאילו ההיגיון, הרציונל שלי מנסה להבין, אבל למה הגבת ככה? זה לא פרופורציונלי למה שקרה. כן. אבל הרגש, כאילו מגיב עד הסוף, מגיב כן. קיצוני. כן. ואז את שואלת אותי מה אני עושה, אני נותנת לעצמי להתפרק, כן. ממש להוציא את כל הרגש החוצה, ואז בסוף אחרי שאתה מנקה מעצמך הרבה רגש, אתה נשאר עם איזשהו היגיון, איזשהו רציונל, ואז אני מאבדת בעין את הסיטואציה שוב, מושלם. ואז אני מבינה, אוקיי, אני מבינה למה הגבתי ככה, וזה בסדר, לגמרי. גם חשוב מאוד להכיל את זה, אבל אני כן מזהה שזה בעצם לא באמת הסיטואציות שפגעו בי, אלא סיטואציות שהזכירו לי דברים הרבה יותר עמוקים שפגעו בי. מדהים, מדהים. אז אני מזהה שזה טריגר, וזה לא החוויה. לגמרי. אז לזהות שזה טריגר. לגמרי. כאילו שזה לא באמת... בדיוק, שזה לא זה. באמת הסיטואציה, זה משהו שמפעיל אצלי משהו רגשי. מפעיל שמפעיל אצלי משהו. אני חושבת שקודם כל זה מודעות מאוד גבוהה לעשות את זה. כן. ולא כל בן אדם מודע לזה. העניין הוא שאפשר לשאול את השאלה הפשוטה. האם התחושה הזאת היא משהו שמתאימה לדמות שלי היום ולמי שאני היום, או שזה איזושהי אמונה או הרגשה של משהו שבא אולי מהילדה שהייתי. כן. ולשים סימן שאלה ולחשוב, ומה שאמרת פה זה יפה, שאת נותנת מקום לרגש שלך. כן. כי הרבה פעמים קוראים לנו דברים ואנחנו מגיבים בצורה שהיא כביכול לא פרופורציונלית, נגיד לי קורה לפעמים שאני פתאום באיזה התקף זעם אחותי, בוכה וכאילו בעצבים, ואז אני אומרת כאילו, אני חולת נפש? כאילו באמת, אני לפעמים אומרת בונה, מה קורה לי פה? כן. אבל וואלה, אני מבינה שאם אנחנו לא נותנים מקום לרגש הזה באותו הרגע, אנחנו דוחקים אותו למטה, כן. ואז בפעם הבאה שמשהו כזה יקרה לי, הוא יצא כפול 2. כן. ותחשבי שאנשים גם דוחקים את הרגשות שלהם לא פעם, באופן יומיומי. דוחקים אותם גם שנים. נכון. ואז מתמודדים עם מלא בעיות עצבים, בעיות לא יודעת מה, וכאילו לא מבינים למה, אבל מהסיבה הפשוטה שכשאני מרגיש רגש לא נעים, כל החיים לימדו אותנו, אנחנו בוכים כשהיינו קטנים. כן. מה היו אומרים לנו? אל תבכה, אתה גיבור, בוא, אני אשים לך פלסטר, בוא, כן. ככה. אז מאז שאנחנו קטנים, בעצם אומרים לנו את הדבר הפשוט, אל תבכה, אסור לך להרגיש. נכון. הרגשות הכואבים הם רגשות שליליים, הם רגשות שלא צריך להרגיש אותם. כן. בדיוק, כשאתה בוכה, אתה חלש. נכון. עכשיו, למה? נכון. יש לנו קשת רגשות, מי אמר שרק השמחה והצחוק והאמפתיה וכל הדברים האלה הם כאילו צריכים להיות מורגשים? השלילי גם יותר בונה אותנו. מאוד, כאילו, השלילי מאוד בונה אותנו. יותר מהשמחה, אני מרגישה לפחות על עצמי. כן. אני יכולה להגיד אבל לגבי מה שאמרת לגבי הכעס, כן. זה משהו שגם אני נתקלת בו, אני משוגעת. גם אני. אני יכולה להגיד, אני כמעט בטוחה, זה לא מוכח מחקרית, תששי את מה שאני אומרת, הכעס מגיע אחרי רגש אחר. אני הרבה פעמים מרגישה אלבון, ממש. לפני שהכעס מגיע, כאילו, מדהים. הכעס זה התגובה של איך זה יוצא. מדהים. אבל זה לא באמת, אתה כועס על משהו כי נעשה פה חוסר צדק, נעשה לי עוול, פגעו בי, בול. אכזבו אותי, עשו לי משהו שהוא כאילו לא מוצדק, ואז שם התגובה שמעוררת בנו, אנשים כמונו שהם מאוד רגשיים ויצריים וזה, זה יוצא בהתקף עצבים. ממש. אבל זה לא באמת שאתה כועס, אתה יותר נעלב לדעתי. כאילו זה אלבון. אני מאוד מאוד מתחברת למה שאת אומרת. כן. אני גם למדתי איזושהי שיטה שנקראת שיטת המסע, שהיא בעצם מדברת על שכבות הרגש.
כן. שיש מתחת לכל רגש עוד רגש ועוד רגש ועוד רגש. אם אני כועסת, למה אני כועסת? כי מה עשו לי? כי העליבו אותי, אז אולי באמת יש עלבון. נכון. ומה יש מתחת לעלבון הזה? יש עצב. ומה יש מתחת לעצב? יש בדידות. נכון. אז זה מאוד, אני אומרת את זה מתוך מקום שלי, יכול להיות שכל בן אדם זה משהו אחר, כן? נכון. אז מה היית מאלצת לה? הייתי אומרת לה שהיא לא תפוקה. אנחנו בדרך כלל... חבר'ה, זה מה זה חשוב להגיד? לגמרי. אנחנו לא דפוקים, באמת. כאילו, כל מי שמנסה, כאילו, הדלגיטימציה הזה שעושים... אני חייבת להציף פה משהו, רגע, זה לא קשור, אבל זה מעצבן אותי, כי זה... הקטע הזה שאומרים, באח הגדול עכשיו, יש קטע הזה שאומרים, זה שלו. אתה מכיר את זה, אלכס? זה של... לא מכיר. זה שלו, אחותי, זה שלך. כאילו, אם אתה מרגיש משהו, אם אתה נעלב ממישהו, טוב, זה שלך. עכשיו, סבבה, ברור שאני יכולה לבחור איך אני לוקחת את זה, אם את מאכזבת אותי בתור חברה, סבבה, ברור שיש לי את החלק שלה לאבד את זה, וכאילו איך אני מגיבה לזה. אבל מה זה שלך? אם מישהו יגיד לך, את מכוערת, מה זה שלך אם נפגעת? זה פוגע. אז כל מנסים כאילו להוציא אותך לא נורמלי, זה מעצבן אותי, אז חשוב לי כאילו להגיד פה, אם אתם מרגישים משהו, יש סיבה שהרגשתם את זה. זה לא בא out of the blue, כאילו, אומרים out of the blue? כן. לא, out of the sky? לא, out of the blue. מחוץ לכחול? נראה לי. לא. לא משנה. זה לא בא משמיים, מה שרציתי להגיד, דרך לעברית. כן. אז כאילו, אם הרגשת משהו, גם אם כולם אומרים לך, זה לא נורמלי, כמו שמלא אנשים אמרו לי ביום חמישי, מה יש לך, למה בחית לך, זה לא נורמלי, זה נורמלי, ואנחנו נורמלי, הכל בסדר. נכון. ולפעמים זה גם, זה שני צדדים פה, זה לא רק שלו. לגמרי. זה עצבן אותי, סליחה. שמי, אני חושבת שבסופו של דבר לכולנו יש התנהגויות שהן לא נורמליות. כן. שפתאום אני מתפרצת, פתאום אני זה, ואנחנו לפעמים מרגישים, אני דפוק, יש לי בעיה, יש לי זה. אבל הכלל מספר ראשון, ואני אומרת את זה גם לאותה הבחורה ששאלה, זה קודם כל לקבל את מה שאני מרגישה. כן. אני עכשיו מרגישה שאני מתנהלת בצורה שהיא לא טובה לי, שהיא לא מועילה לי, להגיד איפה אני מרגישה את זה בגוף, באמת זה אחת השיטות, נגיד פה, לשים יד ולהגיד למה שאני מרגישה, אני איתך ואני מבינה אותך. חוסמת את המיקרופון. אוקיי. אז יש שיטה שבעצם כשאת מרגישה שאת מתנהגת בצורה שהיא לא מטיבה לך, את שואלת את עצמך איפה אני מרגישה את זה בגוף, אוקיי? נגיד מרגישה את זה בבטן, שמה את היד על הבטן, ואת אומרת למחשבה הזאת, אני איתך ואני מבינה אותך. וואי, אני עושה את זה. אני איתך ואני מבינה אותך, אני איתך ואני מבינה אותך ככה כמה פעמים. נכון. ברגע שאנחנו נותנים מקום לזה שאני מרגיש ככה, זה לא יחזיק הרבה זמן והתחושה הזאת תחלוף. האמת שזה נכון. אני חייבת להגיד ביום חמישי, כשאמרתי לעצמי, כשהפסקתי להילחם בזה, ולכעוס על עצמי שאני מגיבה ככה, כי אז זה מעמיק גם את הבור הרגשי, שאת אומרת לעצמך, אבל למה אני מגיבה ככה? למה אני זה? בדיוק. חבר'ה, תקבלו את זה, embrace it מה שנקרא באנגלית, כאילו פשוט לתת לזה להיות, זה עבר לי אחרי, בסדר, לקח לי הרבה זמן, לקח לי איזה יממה, אבל אם לא הייתי עושה את זה, זה לא לקח לי שבוע. אז כאילו, ממש לאמץ את זה, זה מה שאני מרגיש עכשיו, ויש סיבה למה אני מרגיש עכשיו. כאילו, אני רוצה לתת לעצמי כל הזמן את הגב הזה, שלפעמים אחרים לא מבינים ולא נותנים לנו את הגב הרגשי הזה של, כאילו, כשאני פניתי לבן אדם מאוד קרוב אליי, לא אחשוף אותו פה, אז הוא אמר לי כזה, וואי, אבל זה קורה לך הרבה. או סתם להגיד, או וואי, אבל כאילו זה לא מתכתב עם הסיטואציה שאת מספרת לי שהיה. כן. זה לא משנה, אבל ברגע שהרגשתי ככה, לגמרי. יש סיבה שהרגשתי ככה, לגמרי. הבן אדם לא הבין את זה, איך אומרים? זה שלו. בדיוק. בוא נעבור לשאלה הבאה, אחותי. יאללה, תני לי עוד את השאלה הבאה. וואי, אני חייבת להגיד משהו. יש מישהי בעבודה שכל הזמן מתנגשת איתי, היא מוציאה בי צד שלא בא לי להיות בו. כל פעם שאני מדברת, היא חייבת לתקן, להעיר, לזרוק איזה מבט, ואני לא אחת שנכנסת לקונפליקטים, אבל מולה אני יוצאת מאוריי. מה היא אמרה פה? מאוריי? כן, כאילו יוצאת ממי שאני, מהאור שלי. אוקיי. ואז אני חוזרת הביתה ומרגישה אשמה על איך שהתנהגתי. מעניין, למה דווקא איתה אני מתנהגת ככה? אני חייבת להגיד, יש איזה מישהו בעבודה אצלי, שאני בהתחלה לא אהבתי אותו. מכירה אנשים שברושם הראשוני, אין חיבור. אין חיבור. אתה לא אוהב את הצורה שבה הם מדברים, שבה הם מתנהגים, משהו לא מתחבר. כן. שמן ומים, אחותי, לא מתחבר. וקודם כל, אני מאוד מבינה את הקטע הזה שזה מפעיל אצלך משהו, בול. כי הרבה פעמים זה או מאוד דומה לך, או מאוד שונה ממך, נכון. ואז יש איזשהו קונפליקט, איזשהו כאילו סתירה כזאת, כן. בין העקרונות שלך, הערכים שלך. כן. ואז אני יכולה להגיד שהבן אדם הזה הרי הוא לא קרוב אליי או משהו, אבל הוא מפעיל בי, משהו. כאילו לוחץ לי לכפתורים שהכי מעצבנים אותי, וכאילו זה מוציא אותי מדעתי. היוצאת מאוריי, אני ממש מבינה את הקטע הזה. לגמרי. אז אני חייבת להגיד שקודם כל זמן, אחרי שבן אדם נחשף אליך או מספר לך איזה משהו, אתה מספר לו, נוצר איזה חיבור רגשי שהוא רגע מקרב. כן.
זה כאילו, אז קודם כל לתת לזה זמן, אני הייתי כן. ממליצה, אני 3 שנים כבר בעבודה שלי. כן, אבל השאלה היא אם ממליצת את הזמן, עם מישהי שאין לך, אין לה איתה, היא כל פעם מתנגשת איתה, את מבינה? כן, א' היא כל... באה איתה ראש בראש. כן, גם אני לא חושבת שזה רע להימנע בהתנגשויות. כן. כאילו, כמובן צריך לדעת איך לעשות את זה, ולריב גם בכבוד, וזה וזה. כן. אבל גם אני לפעמים דיברתי מסריח, ולפעמים צעקתי, והייתי כאילו מאוד לא, עכשיו פוליטיקלי קורקט, וזה בסדר, כי אנחנו אנשים אמיתיים ואותנטיים, וזה סבבה. אבל אני יכולה להגיד לך, אחרי 3 שנים, למרות שהוא יכול ממש לעצבן אותי, ואני יכולה כאילו זה. כן. אבל אחרי 3 שנים, קודם כל, שאת רואה צדדים אחרים בבן אדם, וזה קורה מעצמו, שיש חיבור פתאום, שיש איזו שיחה, שאתה משתף פתאום איזה משהו, ודווקא כשאני משתפת, אז פתאום אני רואה שהוא מתרכך אליי. נכון. אז אל תחכו כאילו שהצד השני יחשוף, נכון. אלא תביאו איזה משהו. אני מסכימה איתך, אבל אני גם חושבת שיש פעמים שאתה לא חושף למישהו אחר. אתה כן. לא בא לו בטוב, הוא לא בא לך בטוב, כן. אתה לא מעוניין, אתה גם אולי לא רוצה גם להיות איתו בטוב. נכון. אני לא יודעת מה הסיטואציה פה, ואם היא כן. רוצה או לא רוצה להיות בטוב, אבל מה שאני חושבת שברגעים כאלה, שמישהו מפגיש אותך במשהו בתוכך, אני מאמינה שבן אדם, מתי הוא עושה שינוי? הוא עושה שינוי כשממש רע לו. כן, שכואב לו מאוד. אם כן. נגיד עכשיו אני אגיד לך, יהיה לך קוץ באצבע, אוקיי? אז הוא יציק לך, הוא יציק לך, הוא יציק לך, ואז יום אחד הוא יצא. אבל אם עכשיו אני אומרת לך, יש לך קוץ של החיים אין, את לא יכולה לתפקד. אז את תוציאי אותו. כן. אז אני מאמינה שאלוהים באמת מפגיש אותנו עם אנשים שילחצו לנו על הנקודות, כן. כדי שנוכל להרגיש שמה משהו ונעשה שינוי. ללמוד איזה שיעור, חד משמעית. בדיוק. כי אם נגיד עכשיו, היא לא הייתה מפגישה אתכם, נגיד סתם, אני לא יודעת מה היא גורמת לך להרגיש, אבל זאתי שכתבה את השאלה אנונימי. להרגיש, כן, אנונימי, ברור, אבל היא מפגישה אותה עם משהו שהיא מכירה, כן. אוקיי? מה היא רשמה פה? רגע, אני רוצה להקריא את זה. מוציאה ממני צד שלא בא לי להיות בו? הנה, כל פעם שאני מדברת, היא חייבת לתקן, להעיר ולזרוק איזה מבט. אז השאלה היא, האם פעם בעבר שלך, זרקו לך איזה מבט. או חווית איזושהי חוויה של מישהו כל הזמן מתקן ומעיר? כן, בטוח. או... בטוח זה בא מהאימא, נכון? או זה תמיד תסביך מהאימא. אז זהו, תמיד אומרים שכנראה זה בא מהאימא או מהאבא, אבל זה ממש לא, זה יכול להיות ממישהו ברחוב אפילו, זה יכול להיות ממשהו כאילו, שאין מושג מאיפה הוא. נכון. אבל העניין הוא גם, שיכול להיות מה מפריע לה בזה שהיא מתקנת ומעירה לה. הביקורת הזאת, יכול להיות שזה בחורה, גם יכול להיות שזה נובע מתוך חוסר ביטחון, וגם יכול להיות שזה בחורה שכל החיים ציפו ממנה. נכון. שהיא עבדה קשה בשביל ההישגים שלה. נכון. ועכשיו מי את שתתקני ותעירי אותי? כן. ותעירי לי, זה אומר שזה יושב לה על נקודות. שבונה, אני עבדתי קשה, ובאה איזה מישהי שאני לא מכירה אותה, והיא לוחצת לי בול על הנקודה. זה מערער לה איזה משהו. בדיוק, עכשיו יכול להיות שהצד השני לא מודע לזה. לא מתכוון גם. יכול להיות שהיא אומרת, אני נותנת איזושהי ביקורת בונה, אני רוצה פה שנעבוד בצורה תקינה. כן, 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 כן. אבל היא לא רואה את זה ככה, וזה גם מגיע לעוד נקודת מבט שאפשר להתייחס, שתיכן, חד משמעית. זה אנשים, כאילו נשים שונות. חד משמעית. אנחנו לפעמים, דיברנו על זה גם לפני כמה ימים, שאנחנו מתקשים, לפעמים עושים לנו משהו, עושים לנו עוול, ואנחנו אומרים, איך הבן אדם לא מבין שהוא לא רואה את זה. לא רואה את זה. וואו, זה משגע. ואז את אמרת לי משהו יפה, את אמרת לי, סתיו, אם עכשיו את תדברי עם מישהו שמדבר ספרדית. אמרתי ערבית. אוקיי, אבל אני אוהבת את השפה הספרדית. אז נגיד אם עכשיו את מדברת עם מישהו שהוא לא יודע עברית, הוא יודע רק ספרדית. כן. אז לא תבואי ותגידי לו, דבר עברית, אני לא מבינה אותך, כן, נכון? לא תכעסי עליו שהוא לא מבין את השפה שלך. אז מה זה שונה אם הבן אדם ממולך לא מצליח לראות את זה, בגלל שהוא בא מחוויות עולם אחרות, מהשקפת עולם שונה. הוא עבר דברים אחרים, והמשקפיים שהוא לובש הם אחרות מהמשקפיים שלך. נכון. את רואה צהוב והוא רואה כחול. נכון. ומי אמר שזאת האמת? אני אשאל עכשיו בן אדם, הוא יגיד לי, אני רואה סגול, אני רואה ככה. כל בן אדם רואה את עולמו מתוך מפת העולם שלו, ויש הנחת יסוד כזאת ב-NLP, של אין אמת אחת, והמפה אינה השטח. את יודעת שהמורה שלי הפסיכומטרי אמר את זה? אין אמת אחת? נכון, אמרת לי את זה. אמרתי לך? כן, זה אמרה טובה מאוד. על הקטע עם העיניים אחרות, אני סיפרתי לך את זה בהקשר של אנשים שמקיפים אותי, עם אנשים מאוד רציונליים. כן. ואני בן אדם מאוד מאוד רגשי, אני עובדת לרוב רק עם רגש. אז הרבה פעמים אני כועסת שהם לא מבינים אותי, אבל כאילו... בשנים האחרונות קצת התרככתי, אמרתי, אוקיי, לפעמים אין להם את הכלים להבין, כי הם לא היו במקום שלך, הם לא פועלים מתוך מקום רגשי, אז גם מה הוביל אותם לא לפעול מתוך מקום רגשי? בדיוק. מה קרה כשהם פעלו מתוך מקום רגשי? אולי קיבלו איזה בלוק, ומאז הם נהיו רציונליים. בדיוק. אז אני אומרת, גם לפעמים, כשיש לכם בעיות, וכשאתה מדבר עם אנשים שהם מנקודת מבט אחרת, והם רציונליים ואתה לא, אז אולי עדיף דווקא,
לא לשתף אותם, לפחות בחוויה הראשונית, באינסטינקט הראשוני. לגמרי. כשאני דיברתי עם אחי על מה שהיה ביום חמישי שאני הייתי ככה, הוא אמר לי, אולי כדאי לך לדבר עם מישהו שהיה מרגיש את מה שהרגשת. וואו. באותו רגע התקשרתי אלייך. מדהים. כי אני יודעת שאת בן אדם שמרגיש כמוני, חיים שלי, אין על שישה שתדעו, שמרגיש כמוני, וגם ידע להבין אותי. בדיוק. ולפעמים זה מה שאתה צריך באינסטינקט הראשוני. אני לא צריכה שיתנו לי עצות של רציונליות, ולדבר איתי, ולנתח את מה שהיה. בא לי שיכילו אותי, שיבינו אותי, שיקשיבו לי. פה נגמר הסיפור, ואחרי יום, המשכתי כאילו לא קרה כלום. לגמרי, מדהים. שזה מוזר, אני אגב פחדתי כאילו שאני אתקע בזה. וואו. כל פעם שזה מזכיר לי משהו, איזו תקופה כזאת שחורה או רעה, איזה לופ כזה של חרדה וזה, יש לי פחד להתקע בזה. כן. אומרת לך את האמת, אני מפחדת שאני לא אצליח לצאת מזה, אני אמרתי לאחי, זה סימפטום מתי זה עובר? של חרדה, כן. חרדה מהחרדה. וזה עוד יותר מגדיל את החרדה. וזה מגדיל, ואז אמרתי, דפנה, כמה זמן שזה ייקח. מעולה. נשבעת לך, אלוהים, אני לא יודעת איך זה קרה, עבר מעצמו תוך יום, אני לא יודעת איך זה קרה. איך זה קרה? כי את באמת נתת מקום לרגש לך. כן. את מבינה, את באמת נתת לו מקום. תחשבי מה קורה, עכשיו אני אגיד לך דפי, את עצבנית רצח, ואני אגיד לך דפי, עכשיו את עצבנית על מישהו, בואי תצריכי, תגידי לו את כל מה שאת רוצה. וואו. תקללי אותו, זה, ממש תגזימי, תבעטי ברצפה, תעשי זה באיזשהו שלב אחותי, תתחילי לצחוק. כן. אני בכללי בסיטואציות כאלה, אני מתחילה לצחוק, כי את עוברת את סף הכעס, זה הרי סף. יש לך סף שאת יכולה להגיע אליו, את לא יכולה לעבור אותו. כן. ואחרי שאת מגיעה לסף, פתאום הכל מתפוגג. כן. פתאום רגע פרקתי את זה. כן, פריקה. בדיוק. את מבינה? כמו שיש לך אנרגיה ואת יוצאת לרוץ, ואת רצה באטרף, ואז אחרי זה, מה יש לך? וואו, רגיעה. של חיים. בדיוק אותו דבר. אני חייבת להגיד רק לגבי זה, דבר אחרון, לגבי זה שאמרתי לך מהעבודה שלי וזה, אז אני חייבת להגיד אתמול, או שלשום, לא זוכרת איזה היה, אגב, תהיו טובים. לגמרי. אגב, גם מתוך אינטרס תהיו טובים, אני אסביר מה אני אומרת, לא מתוך קטע שאני אקבל מזה משהו, אבל זה פותח דלתות. תתנהגו לבוס שלכם, כמו שאתם מתנהגים, למנקה של הרחוב. לגמרי. תגידו שלום, אני מעצבן אותי, הבני נוער של היום, באים ככה, זורקים דברים ברחוב אחותי, זה לא קשור לכלום, אבל זה סתם מעצבן אותי, כי אתמול הייתי בקניון, וכאילו, מה זה לא להגיד שלום לשומר, לא להגיד לו בוקר טוב, מעצבן, אבל תהיו טובים, ובנוגע למה שאמרתי על ההוא מהעבודה שלי, כשאני התחלתי לראות אותו כילד, אומרת לך את האמת, כילד שצועק ומתרעם ומתעצבן, שכל פעם משהו לא מתאים לו, נהיה לי הזדהות, שיש לך הזדהות, יש לך פתאום אמפתיה, נכון. ומשהו התרכך בי. לגמרי. פתאום כבר אני לא מצאתי שום אינטריגה להתנגח בו, ולהתנגח בו, כן. ולהיות כאילו... כי ראית אותו. כן, אמרתי, נכנסת לנעליו רגע, הבנת מי הוא, וכן, זה מדהים. ואני יכולה להגיד לך שגם משהו בו התרכך, כי אני הרבה זמן לא הייתי בעבודה, הייתי בקורס פסיכומטרי, איזה 3 חודשים לא הייתי שם, ואז שחזרתי, אמרתי לו איזה מחמאה, כאילו, משהו כזה, הוא כאילו בדיאטות וזה, אז אמרתי לו, אתה לא צריך לרזות, אתה יפה כמו שאתה. נכון. והוא עצר הכל, הוא בן אדם כזה של מאוד כזה אנרגיות ואטרף וזה, עצר הכל, ואמר לי, וואי, אני שמח לשמוע את זה בימים האלה, את לא מבינה מה זה עושה לי. מדהים. ובאותו רגע, אחותי, הייתי מדהים. קטרזיס. מדהים, אחותי. כאילו כיף. ואמרתי את זה, מה זה? זרקתי, לא התכוונתי ולא תכננתי, זה פשוט זרקתי. עשית את זה מהלב, בהכי אותנטיות שיש. שמי, אני חושבת שזה דבר מדהים, להיות טוב ולהגיד, ואני תמיד כשאני נכנסת למקום, אני אומרת שלום, ואני אגיד את האמת, רוב הפעמים לא עונים לי בכלל חזרה. כן, לא יפה. יכול להיות שכאילו אני אגיד גם לבן אדם בוקר טוב, והוא לא יענה לי בפנים. כשאני עברתי לתל אביב, עכשיו אני חזרתי לבאר שבע, אבל כשעברתי לתל אביב, אז היה לי מאוד קשה עם העניין הזה. שהייתי מברכת אנשים, שלום, בוקר טוב, ואנשים היו לא רק לא עונים, היה גם פרצופים. כן. כמו שאמרתי בחנות בגדים, זוכרת? בדיוק. ואני כעסתי. אני אמרתי, מה זה, למה מתנהגים ככה? אבל אז פתאום אמרתי, רגע, שנייה, סתיו. כן. את לא יודעת מה הם עברו בחיים שלהם. נכון. את לא יודעת מה קרה להם היום בבוקר, נכון. ואת לא יודעת מאיזה מקום הם פועלות עכשיו. ויכול להיות שאנשים הם מאוד מאוד חשדנים היום. נכון. אנשים היום מפחדים להראות רגשות. אנשים היום מאוד מאוד סגורים. אז כשאני אומרת למישהי בוקר טוב, מה היא רוצה ממני זאת? מה היא רוצה? כן. זה מזכיר לי דברים שניצלו אותי, שעשו לי דברים, זה יושב כל כך בתת מודע, אנשים לא יודעים להגיד את זה, אבל זה הסיבה שאנשים היום, הם יותר סגורים, הם פחות נחמדים. נכון. אולי הם גם לא חונכו ככה. כן, יכול להיות, לגמרי. רק אגיד גם משהו יפה, אני לא זוכרת מי אומר את זה, אתה בטוח תדעי חז"ל או משהו כזה, שזה מצווה ושזה חובה, שכשאתה נכנס להגיד ראשון שלום. לא יודעת, אבל נשמע כמו חז"ל. נשמע כמו חז"ל. יאללה, נעבור לשאלה הבאה. חד משמעית. אוקיי. וואי, אני לא מסתדרת עם רק רגע. הפולדר. אוקיי. רשמי לי מדי. אז יש מישהו שכתבה ככה. רגע, שנייה, מה עשית עם הדף? שמתי אותו מאחורה. בסדר, סליחה.
אני תמיד משתדלת לא להפריע, ואז מתבאסת שאף אחד לא שם לב אליי. אני תמיד הנחמדה, לא מבקשת יותר מדי, לא רוצה להכביד, אבל בפנים אני עוברת מלא דברים, ואני מצפה מעניין למה אנחנו צוחקות. אין לי כוח שכל שאלה פה זה אנחנו. זה פוגע, זה בול כאילו, זה. אני עוברת מלא דברים, ואני מצפה שמישהו ישים לב לבד שאני מרגישה פשוט רע, וזה לא קורה. ואני פשוט מתוסכלת ונהיית עצבנית, ומרגישה שאני משתגעת. למה אני לא מצליחה פשוט להגיד מה אני צריכה? וואו. אחלה שאלה. אחלה שאלה. תקשיבי טוב. אני כשהייתי ככה ביום חמישי, אמרתי, וואי, מעצבן אותי שאנשים לא מבינים, לא מזהים את זה שאני צריכה אותם. כן. עכשיו, אם אני ביום טוב, אני אומרת, חבר'ה, אני צריכה אתכם. כן. נגיד חברה טובה או משהו, אני צריכה את החיים שלי, מתי אפשר להיפגש, אני רוצה לפרוק כאילו. כן. ואם אני ביום לא טוב, זה עוד יותר מפלפ, כי אתה רוצה שיזהו, שאתה צריך, וזה. אבל, ואז התחלתי לחשוב על זה, יש מצב שהוא לא פונה אליי ולא זה, כי אולי הוא חושב שאתה רוצה להיות לבד. יכול להיות. הבנת שהוא חושב שכזה, זה יכביד אם הוא יגיד לך, כן, לחשוב כאילו זווית אחרת של מה שראית הדברים. זהו, אבל אני ממש מבינה את זה, ממש מעצבן, שלא שמים לב אליך. כן. לא יודעת אם לא שמים לב אליך, שלא מראים ששמים לב אליך. כן. במיוחד ברגעים שאתה צריך. כן. אם זה בן אדם שאתה פתוח איתו, כמו שאני אמרתי לך, שישה, אני צריכה אותך, כן. ולא היית פנויה ומאוד הבנתי את זה, אבל אחרי כמה ימים נפגשנו, אז גם צריך להבין שלצד השני, מה לעשות, אנחנו חיים בעולם שאנחנו חושבים שאנחנו מרכז העולם. אנחנו לא מרכז העולם, בטח לא מרכז העולם של מישהו אחר. אנחנו מרכז העולם שלנו. זה גם מאוד אגואיסטי, אז היה לנו שיחה על זה, את זוכרת על גבולות אדומים שאת אמרת לי? כן. לא תמיד, לא 100% בפעמים שתצטרכי אותי, אני אהיה שם. ובאינסטינקט ראשוני, זה פוגע, כי כאילו אתה אומר, למה היא לא תהיה שם בשבילי? מה זאת אומרת? החברות כאילו ממש ממש טובות. אמרתי, זה ככה, by the book? לא, אבל אמרתי, נחלץ. לא, בקטע טוב אני אומרת. אולי סיברת את עצמי אחרי זה. לא, ממש, אני ממש בקטע טוב אומרת את זה. כי יש לנו את הכעס הראשוני של כאילו, למה היא לא תהיה שם בשבילי? מה זאת אומרת לא תהיה שם בשבילי תמיד? מי את בכלל? אף עשה, סתם. אבל תעצבנת עליי. לגמרי. לא, אבל אז אני מבינה, אם היא ממש סומכת עליי, היא יודעת שאני אעבור את זה לבד, ויום אחר כך אנחנו נדבר על זה, ואני רגע, והיא תירגע, והיא תהיה שם בשבילי, לא כשנוח לך, ברור שעכשיו לא כשתהי רגל על רגל, גם אני צריך לעשות איזושהי התפשרות בחברות, אבל לא 100% מהזמן, כי את גם לא יכולה להיות בשביל כולם ש100% מהזמן. נכון. אני בתור חברה צריכה להבין את זה. נכון. אני חושבת שזה גם כנות וחברות גבוהה להגיד, תשמעי דפי, אני אוהבת אותך, אני אהיה שם בשבילך כשתצטרכי, אבל לא תמיד כשתצטרכי אותי אני אהיה שם בשבילך. כן. זה גם כנות, וזה גם מאפשר, כי כשאני אצטרך אותך, ואת עכשיו תהיי באטרף של עבודה, אז תגידי לי, סתיו, חשוב לי רגע להתייחס, אני אתייחס אחר כך, ואני לא אקח את זה קשה. נכון. אני לא אגיד, אני כל הזמן בשביל דפי, והיא נכון. לא... אין מה לעשות, יש לנו חיים משלנו, לכל אחד מאיתנו, וזה לא אומר שאנחנו פחות חשובות. נכון. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד פה על הבחורה הזאת, שהיא כל הזמן נחמדה. אני מאוד מזדהה עם זה. גם אני. כי אני הרבה פעמים מהחיים שלי פעלתי מתוך מקום של אני רוצה תמיד להיות הנחמדה, זאת שאוהבים אותה, זאת שבאמת תגרום לבן אדם להרגיש הכי בנוח בעולם, מכניסה את כולם. וכשאתה עושה את זה, אובר, אז פתאום אתה נכנס למין לופ שאתה אומר, בונה, אני עושה הכל, אני נותן, אני כאילו נחמד, אני עושה דברים גם אם זה בא על חשבוני. כן. וכשלי קורה משהו, אף אחד לא שם לב. וואי, זה מטריף אותי. ואז נוצר פה באמת כאילו, אתה מרגיש שהלב שלך כאילו באמת נקרא, אתה אומר כאילו, באמת, העולם הזה חרא או מה? כן. אבל קודם כל, א', זה שאני פועלת מתוך המקום הזה, זה, ואני אגיד את המילה שמעצבנת אותך, זה שלי. באמת. אני בוחרת לפעול מתוך המקום הזה, כי למה אני רוצה עכשיו שכולם ירגישו בנוח? למה אני רוצה שכולם יאהבו אותי? האמת שזה באמת שלך. אז אני עשיתי ניתוח, אחרי ניתוח לבעיה, לא ניתוח רפואי. ניתוח לבעיה אחרי שהתחלתי להיכנס לעומק וללמוד את כל העולם הזה. שאלתי את עצמי, למה אני מחפשת שכולם יאהבו אותי? שמשם נובע דפוס הריצוי שלי. כן. אז אמרתי, מה יקרה אם לא יאהבו אותי? כן. ואז אמרתי, זה מפחיד אותי. וואו, זה מפחיד מאוד. לא יאהבו אותי, אז מה זה אומר עליי? שאולי אני אהיה לבד. כן. ומה יקרה לי אם אני אהיה לבד? כן. אני אהיה ממש עצובה. וואו. ואז שאלתי את עצמי שוב, ומה יקרה אם אני אהיה ממש עצובה? אני אהיה בודדה. כל פעם זה חזר לי, אני אהיה לבד. כן. ומתוך הפחד הזה להיות לבד, פעלתי תמיד מתוך מקום של לרצות. כן. תמיד להיות שם בשביל אנשים, תמיד להקשיב, תמיד לעשות דברים, גם שזה בא על חשבוני, גם שחברה עכשיו מתקשרת אליי ואני באמת לא יכולה,
עוזבת את הכל והולכת אליה. כן. ולאט לאט זה גם לא, זה לא אמיתי, כי ברור שיש לי את הרצון לתת, אבל עד גבול מסוים. בן אדם לא יכול לתת 200% מעצמו. שזה מגיע אלייך. כן, זה לא אפשרי, וזה העיק עליי, כי בסוף הרגשתי שאני בוגדת בעצמי, שוואלה, לא משנה כמה אני נותנת, בסוף אני מרגישה מרוקנת. וואו. הייתי יושבת שעות עם חברה, באמת, שהייתה מספרת לי את הדברים שהיא עוברת, ואני מכבדת את זה והקשבתי לה, אבל פתאום אני שמה לב שאנחנו 3 שעות מדברות רק עליה. וואו. ואני יוצאת מהפגישה, שאני מרגישה זכותה מרוקנת. ומרוקנת, ואני רואה אותה באורות. כן. ואני אומרת, רגע, סתיו, אין לך גבולות. כן. כאילו, אוקיי, הכל טוב, הנתינה שלך, אבל כשאני לא שמה את הגבולות, אז הבן אדם ממולי חוצה אותם כל הזמן. נכון. ואיפה אני נאבדת. איפה אני? גם אני עברתי משהו, אני גם רוצה לספר לך אותו. נכון. ואז גם נוצר כעס, ואני אומרת, למה היא לא מקשיבה לי? לא אכפת לה ממני, אבל זה לא היא. זה הגבול שאני לא הצבתי. נכון. והגבול הזה, אני יכולה עד מחר להגיד, אני אציב את הגבול, אבל עד שאני לא אבין מאיפה זה נובע. ולמה אני כל כך מפחדת להיות לבד, ומה קרה בילדות שלי שגרם לי לפחד מהדבר הזה, אני לא אצליח לפתור את זה. אני חייבת להגיד על הקטע עם האנרגיות, אני גם מאוד מאוד מרגישה את זה. אנחנו כמו אחותי עם מטען נייד, כן. שמישהו מחבר כבל, ועוד מישהו ועוד מישהו, זאת אומרת, מי שאת נותנת לו כל היום, ופה את מקשיבה, ופה את בשבילו, ופה את בשבילה, ופה חברה שלך, ופה אמא שלך, והם מחברים עליך מטענים, הם לוקחים ממך הרבה הרבה אנרגיה. בדיוק. עכשיו, לפעמים האנרגיה הזאת ממלאת אותנו, כן. וכאילו, זה גורם לי להיות, אני מרגישה סיפוק ושמחה שאני עוזרת למישהו שאני אוהבת. לגמרי. אבל בסוף יום, זה קורה לי הרבה, שאני הרבה כאילו לוקחים לי מהאנרגיה. שזה יותר מדי. אני כבר, זהו, אני 0%, ואז לנו, הרי מי בסוף מתמודד עם זה? אנחנו עם עצמנו. נכון. הם לא ירימו אותי, אני צריכה להרים את עצמי. בדיוק. ובסוף יום לפעמים זה מאוד קשה כאילו להעלות לעצמך את האנרגיות. בדיוק. אחרי שאתה ככה מרוקן, זה משהו שצריך לשים לב אליו. נכון. בוא נגיד, כמו שיש לך בטלפון ב-15% אדום כבר, אז זהו. וצריך להטעין. לדעתי גם לא ב-15%, לדעתי אפילו לפני זה. גם אני רוצה להגיד משהו, שאנשים עם אנרגיה חלשה, נמוכה, נמשכים לאנשים עם אנרגיה גבוהה. אז בוא נעצור את זה עכשיו, די, נמאס לי. למה? מה? כי זה מעצבן. זה מעצבן, אבל אני אגיד לך גם מאיזה סיבה. הם לוקחים לנו, גברתי, מה זה פה? לוקחים פה בלי לתת. נכון, אבל בגלל זה אנחנו צריכות להתאים את עצמנו לאנשים עם האנרגיה שהיא דומה לנו. למשל, עכשיו אנחנו נכנסות לחדר, סבבה? כן. בחדר יש ישיבה, כולם סבבה, רגועים וזה, אני נכנסת בדלת, שלום, זה, מה קורה, חיבוקים, זה, כולי באה באנרגיה. באיזשהו שלב, האנרגיה שלהם פה ושלי פה. כן. הם לא יעלו את האנרגיה, כי הם הרוב. נכון, אלא אני יוריד את האנרגיה. נכון. עכשיו, מה קורה שאני כל הזמן סביב אנשים עם אנרגיה יותר נמוכה משלי? אני הופכת להיות עם האנרגיה שלהם. כן. ובגלל זה זה חשוב לשמור מאוד על האנרגיה שלך, לראות את זה כמו באמת הסוללה שלך. אתה רוצה תמיד להישאר בטופ. כן. לא להגיד 100%, אבל אתה רוצה להישאר למעלה. נפילות. אז כשאני באה ואני יושבת עם חברה, אני בוחרת את החברות שלי כך שהם ישימו לב, אוקיי, יש לנו 2 שעות לשבת, אנחנו נדבר בצורה שגם לי יהיה מקום, וגם לך יהיה מקום. חד משמעית. ושתינו יוצאות מאושרות ושמחות ועם תובנות, ואנחנו נרצה להיפגש שוב ושוב ושוב. ולפעמים גם יהיה פגישה שנדבר יותר עליי, או נדבר יותר עלייך. לגמרי. זה גם בסדר, אבל אם זה כל הזמן, אני מדברת רק על עצמי. בדיוק. כשיש הדדיות, אז אין בעיה שאת יום אחד באה ויש לך איזושהי בעיה, ואני אקשיב לך באמת, אני אתן לך את כל כולי. כן. כי אני יודעת שבפעם הבאה שזה יקרה, גם את תהיי שם בשבילי. גם נראה לי שיש פה שאלה על איך מנתקים נכון? אולי כדאי לקשר את השאלה הזאת עכשיו. לא הכנסתי אותה לפה, אבל אפשר לדבר על זה. אוקיי. דיברנו על זה שיש חברים שהם כבר לא מתאימים לחיים שלך, או אנשים שהם, אז אני רוצה לענות על זה שהם פוגעים באנרגיות שלך. רגע, תשאלי את השאלה אבל. מה השאלה? השאלה היא, יש חברים שהם הרבה זמן חברים שלנו. כן, מילדות נגיד. והם כבר לא מתאימים לנו, ואיך יודעים מתי בעצם לנתק את זה, והאם זה באמת חברות שלא מטיבה לנו, או שכבר נשאר, כי זה חברות רבת שנים, וכאילו, לא מה נעים. עושים? כן, לא נעים, לא... אני גילוי נאות אחותי, לא נעים להודות בזה, רוב הזמן מתנתקים ממני. אומרת לך את האמת, הנה, קבל עם ועדה, אני אומרת פה, רוב הזמן אני לא הבן אדם שקמתי והלכתי, אלא הלכו ממני, וזה גם בסדר, דרך אגב. במהלך החיים אנחנו משתנים, אנחנו עוברים גלגולים עם עצמנו, באמת, אשכרה גלגולים. אני זה לא מי שהייתי לפני שנה, לפני 5 שנים, לפני 10 שנים, וזה וזה וזה. עכשיו, אני גם לא בעד אף פעם לסגור את הדלת לגמרי, אני תמיד אשאיר פתח שגם הבן אדם יכול להשתנות, וגם אני יכולה להשתנות, וגם מהות הקשר יכולה להשתנות, וזה יכול להתאים בשלב יותר מאוחר בחיים. אז עצה ממני באופן כללי, לא לטרוק דלתות. כאילו, לא לסיים עם מישהו ברע, להשאיר איזה פתח קטן, אלא אם כן עכשיו הבן אדם, לא יודעת, כן, ממש משהו קיצוני. קיצוני, לא יודעת, רצח את החתול שלך, או חס וחלילה, כן? כן. משהו כאילו זה, אבל
כאילו לא לסגור לגמרי את הדלת, ולתת מקום שיש מצב שהבן אדם ישתנה, או אני אשתנה, וזה יכול לקרות עוד 10 שנים. כן. בטח לקלוזר. נכון, תראי, אני חושבת שזה, אני נגיד פחות אוהבת להגיד פתח לקלוזר, כי אני אומרת כאילו, אם זה מסתיים אז שזה יסתיים, אני פשוט לא בעד לסיים דברים בצורה רעה, יכול להיות שאני זה בטוח. אהיה עם חברה וכאילו יגיד לה שזה אולי, אני לא חושבת שאני אגיד, אני פשוט חושבת שיקרה איזשהו ריחוק בינינו. וזה טבעי, כל אחד משתנה כי אני חושבת שנגיד אני עשיתי בשנתיים האחרונות מאוד מאוד עבודה עם עצמי, ואני מרגישה באמת שעשיתי התפתחות ואני בן אדם חדש. חד משמעית, את בן אדם חדש. ויש הרבה אנשים בחיים שלי, שאני מרגישה וזה ממש לא מתוך גאווה, אלא שהם לא עשו, הם עשו את ההתפתחות שלהם, אבל הם לא מוכנים לקבל את הזהות החדשה שלי. שאת שונה. כן. יש עניין מאוד מפחיד מללכת לעולם הטיפול ולחקור את זה של שינוי זהות. מה יקרה אם אני אשתנה? אני כל החיים מרצה, כל החיים עומדת דום בשביל החברות שלי, אומרת כן על כל דבר, ופתאום אני אומרת להן לא. וואו. היא מתקשרת והיא אומרת לה, אני צריכה אותך, ואני אומרת לחיים שלי, אני לא יכולה, יש לי מבחן, אני צריכה, והיא נפגעת ממני, והיא כועסת עליי. ושוב פעם זה מפגיש אותי, אני אומרת, וואו, רגע, פגעתי בה. רגע, ואז אני מרגישה שוב פעם את התחושות האלה של פעם. זה אומר שהקשרים האלה לפעמים מחזירים אותך אחורה. חד משמעית. אז אני חושבת שהעבודה הכי טובה היא לעשות איזשהו שינוי רגשי, שהדברים האלה לא יחזירו אותך אחורה, אלא שתדע איך להרגיש איתם טוב יותר. את מבינה שזה לא יפעיל אצלך את אותו הדבר. אז שאלה הבאה. רוצה את להציג את השאלה הבאה? האמת שבא לי לשתות מהנקטר. יאללה. תקשיבי, איזה נקטר. אוקיי, השאלה הבאה, יש לי בעיית עצבים שאני לא מצליחה לשלוט עליה, ואז אני מתחרטת. אני פשוט עצבנית, זה יכול להיות על שטות, מילה לא במקום, משהו שלא עשו. פתאום אני מתפוצצת, צועקת, מתעצבנת, ואחרי זה מרגישה כל כך רע. אני לא רוצה לפגוע באנשים, במיוחד לא באלה שקרובים אליי ואוהבים אותי, כמו המשפחה שלי, שעליהם זה הכי יוצא. למה אני ככה? וואו, מזדהה ברמות. טוב. אני אגיד לך. כן, תגידי לי, דברי אליי. אני אגיד לך. עצבים זה נהדר. קודם כל, סתם. קודם כל זה כיף, זה מפרק אותך. אני אגיד לך מה. אני חושבת שצריך לבחור צד. או שאני מתבאסת על זה שאני צועקת ומרגישה רע עם זה, ואז כאילו סבבה, את יכולה להתנצל, לחפות על זה, לחפר על זה, או שאני אומרת לעצמי, בסוף אני הולכת עם מה שאני, מי שאני, התעצבנתי, תקבלו את זה איך שאני, ונותנת לעצמי גב. אי אפשר כאילו לרקוד על שתי החתונות. כן, אבל אני אומרת, אבל אנשים נפגעים. כאילו, בסדר, אז מה, למה את לא נפגעת? לפעמים נגיד סתם, אני לא יודעת מה, נגיד עכשיו רבה עם אבא שלי, ואני אומרת את הדברים שלי, ואני מרגישה שאני צודקת ב100%, אבל אחרי זה אני אומרת, בונה, צעקתי כאילו, והתנהגתי כמו, כאילו זה לא יפה. בסדר, אז מתנצלים על הצורה, אבל התוכן, אם התוכן היה חשוב, לדברר את התוכן אחר כך. אבל אני חושבת שזה שהתנצלת, תקני אותי אם אני טועה, כשאני מתנצלת על איך שהתנהגתי, זה לא גורם לי להרגיש טוב יותר בהרבה. כאילו אני אומרת, וואו, עדיין עציתי את זה. עדיין פגעתי, ואולי בפעם הבאה זה גם יקרה לי, כאילו לפעמים זה גם חוזר על עצמו, את מבינה? כן. כאילו, תראי, אני חושבת שבסופו של דבר אנחנו מחזיקים, יש לנו כל מיני זהויות. ואני חושבת שמבחוץ אנחנו מחזיקים איזושהי זהות. זה לא אנחנו? שזה לא לאו דווקא לא אנחנו, כי יש לנו כל מיני זהויות, אני יכולה להיות זהות המטפלת, החברה, האחות, הבליינית במסיבה, אני יכולה להיות מלא זהויות. אבל יש משהו כשאתה נכנס לבית, שאין לך כוח להחזיק יותר. וואו, בטח. אין לך כוח יותר להיות מאופק. להיות נחמד. אין לך כוח להיות עכשיו שיא האינטליגנט ולדבר הכי תקין בעולם. ופשוט בא לך להוריד את הכל מעליך. כן, ואז אין לך סבלנות. כמו שאתה מגיעה הביתה מורידה חזייה, דבר ראשון. בול. הדבר ראשון, די, ממש. צריך לשחרר. בדיוק ככה. אז אני חושבת שפה כאילו מתגלה הצדדים שאין לך כוח יותר להחזיק אותם, וזה יוצא לאנשים הכי קרובים, כי בסופו של דבר אתה יודע שההורים שלך יאהבו אותך כמו שאתה, ולא יחתכו עליך עכשיו. נכון. כאילו, אתה יודע, אתה מדברת על מצבים שהם תקינים. כן. אז כאילו אני אומרת, זה גם איפשהו מקום שאתה מרגיש מאוד מאוד בטוח ונוח בבית שלך, אז אתה מוריד את הכל מעליך. כן. עכשיו, לא שאני מצדיקה את זה, כי בעיניי זה צריך להיות בדיוק ההפך. כאילו, זה האנשים הכי קרובים עליהם, יעשו הכל בשבילי, אני לא צריכה להתנהג אליהם ככה. לפגוע בהם, כן. וזה עבודה עמוקה. אני רוצה להגיד משהו מאוד מאוד קריטי פה. כל פעם כשבן אדם שואל את עצמו למה התנהגתי ככה, ואוכל סרטים על למה הוא התנהג ככה, אז אני רוצה להגיד משפט שהוא מגיע מהנחות היסוד של ה-NLP. כן. שמאחורי כל התנהגות יש צורך. חד משמעית. מאחורי כל התנהגות שהתנהגתי, יש איזשהו צורך שמיליתי, אוקיי? בואי נגיד ניקח סיטואציה. את עכשיו, תני למישהו שאת מתעצבנת עליו באופן קבוע, אנחנו נצנזר את זה.
לא נעים, עלייך. סבבה, עליי. למה, בתעצבנת עליי באופן קבוע? לא, ממש לא. שקרנית. פה נגמר הפודקאסט, סתם, וואי, ממש, אתה בן אדם שהכי פחות מעצבן אותי ביקום. כן, אני שמחה לשמוע. אבל את יודעת מי. לא. אוקיי, סבבה. יודעת מי, אוקיי. קחי את הבן אדם הזה שאת מתעצבנת עליו, אוקיי? כן. נגיד עכשיו היית באיזושהי סיטואציה והגבת לא כמו שרצית. נגיד ממש, בוא ניקח דוגמה שצעקת. אוקיי. אוקיי? צעקת עכשיו. צעקת, וזה התעצבן. כן. ואז בדיעבד את אומרת, בואנה, למה התנהגתי ככה? זה לא שירת לי שום דבר, כאילו זה רק החמיר וזה. אבל אני שואלת אותך שאלה, באותו הרגע שצעקת, ממש בשנייה שהוצאת את זה ממך, מה השגת בזה? שהוא מקשיב לי? אוקיי, יופי, הקשבה. אני חייבת להגיד, בארוחות שישי, כן. אני הרבה יותר, כאילו, מגבירה את הכל, מאשר אני איתך, נגיד. בטון? בטון. אוקיי, רגע, אני רוצה להתייחס לזה, אבל אני רוצה רגע שנייה לסיים את התרגיל הזה, כי זה משהו מאוד חשוב להבין, לא, הכל טוב, להבין כאילו איך לנתח את ההתנהגות שלך, ולהבין מה היא מנסה להשיג עבורך בתת המודע. אוקיי. אז כשאת אומרת לי, כשאני צועקת על מישהו, מה אני מנסה להשיג? שהוא יקשיב לי. הקשבה? כן. יופי. ואז, מה יש לך כשיש לך הקשבה? רואים אותי. מעולה, רואים אותי. עכשיו, ואז את שואלת את עצמך את השאלה הבאה, האם בזה שאני צועקת, מקשיבים לי באמת, ורואים אותי באמת? לא. לא. התשובה היא תמיד תהיה לא. להפך, שהכי צועקים עליך, אתה הכי פחות מקשיב. מעולה. זה אומר שתת המודע, הוא למד שברגע שאני כרגע צועק, מקשיבים לי. נכון. אבל עברו שנים מאז שהוא למד את זה. נכון. כנראה למדנו את זה איפשהו שם בגילאים הצעירים, עברו שנים. היום זה משיג לי בדיוק את ההפך. נכון. ואני כל הזמן צועקת, ואנשים פשוט מתרחקים ממני, לא רוצים להקשיב לי בכלל. אז כשאני מבין שיש מאחורי כל התנהגות צורך, או כשיש מאחורי כל התנהגות כוונה חיובית, אני יכולה להבין שרגע, יש לי סרטון כזה באינסטגרם שאני לא משוגעת. כן. שיש לזה סיבה. אז כן. כל הזמן להגיד מה הצורך שלי, מה הכוונה שלי, ולקבל את זה. עכשיו מה רצית להגיד על ארוחת שישי? על זה שמדבר בטון גבוה. על זה שלפעמים אנשים מסוימים, או בסביבה מסוימת, שאתה מרגיש פחות אולי דומיננטי, או פחות בולט, כן. אתה בדרך כלל, זה כמו דבס כזה, שמנסה להראות, וואו. כאילו, רגע, אותי עליך איזושהי, לא מגננה, אבל איזשהו כאילו חומה כזאת, כן. של הנה אני מגדיל את עצמי, אני אדבר בטון יותר חזק, אני כאילו, יראה איזשהו חספוס, כן. משהו שאתה, כי בחברת אנשים מאוד דומיננטיים, מה, המשפחה שלי, ברוך השם, אז אתה צריך לעשות שרירים קצת. כן. שזה לא בקטע רע, אני מרגישה שזה מגן עליי. כן, לגמרי. כי זה מפחיד אותי, כי אני רוצה שישמעו ואני רוצה שיקשיבו, ונגיד איתך, באופן ספציפי, אני לא מרגישה את הצורך הזה. כן. כאילו אני יותר טבעית, מעניין אם זה קורה במשפחה, או איך זה עובד בדיוק, אבל כאילו, אין לי מה להוכיח, אני לא מנסה להראות, את לא מנסה להתנפח, את מבינה? את לא מנסה להראות במודע, אבל איפשהו בתת מודע, אז את אומרת, רגע, אני פה מזהה שיש לי פה סביבה של אנשים דומיננטיים, ואני לא רוצה להיות פחות דומיננטית מהם. כן. אז אני פועלת בזה שאני מדברת יותר בקול, שאני עושה את זה יותר בקול, אני חושבת שזה גם מודעות בכלל לשים לב לזה. כן, אני שמה לב שאני לזה. מדברת יותר בקול מהמשפחה. כן. זה מאוד מעניין, ומה שיותר מעניין זה לחקור בעצם למה אני עושה את זה, מאיפה זה הגיע. נראה לי שאני יודעת למה. כן, למה? פשוט זה לא לשידור. לא לשידור, אוקיי. אבל לא, כאילו לא איזה טראומה או משהו, פשוט כאילו אני מזהה שזה קרה לפני. תשמעי, בסופו של דבר הכל זה טראומות, כאילו אפילו את הולכת ברחוב ונפלת, זה יכול להיות לך טראומה מזה, ואת לא יודעת מה. אני חייבת גם להגיד על הקטע, אני כתבתי פה איזה הערה יפה, שהתקף זעם או התקף עצבים, אז לא להגיע לנקודת רתיחה, חבר'ה. לא להגיע לזה שיוצא לך קיטור. כאילו אני איזה, כל יום אני עושה לי קיטור, לא משנה. העניין הוא שלפני כימיה קצת, נכניס פה קצת כימיה, לפני שיוצא איזשהו קיטור, איזשהו זה, אתה מתחמם הרי, אתה מבעבע, אתה מגיע לנקודת רתיחה. אז יש הרי תהליך עד שיוצא איזשהו השד יוצא. בדיוק. אז רגע לזהות שמשהו מבעבע בי. כשאני מרגישה שמשהו מבעבע בי, אני אומרת לך, שישה, אני צריכה לדבר. בוא נצא לקפה, נצא לראות שקיעה, נעשה איזה. אז כאילו, לזהות א' מה מפעיל אותך, וב' לא להגיע לזה שיוצא לך קיטור. לנסות לשחרר לחץ, כמו בסיר לחץ שהוא כל פעם משחרר קצת. לנסות לא להגיע לנקודת השיא, את מתכוונת. אם אתה יכול לעצור את זה לפני, וזה מאוד קשה גם לזהות וגם לתפעל את זה, אבל אם אני מרגישה שאני כועסת ומבעבעת, אפילו לזרוק משפט, אפילו לתת איזשהו פתח, בדיוק. ולא לנסות להגיע לפורקן הזה של לגמרי, וזה לא אומר עדיין לא לתת מקום לרגש, אתה פשוט נותן מקום לרגש בצורה אחרת, למשל אני מתחילה להרגיש שאני כועסת, נגיד עכשיו לא יודעת מה, הבן זוג שלי עשה לי משהו, ואני מתחילה לכעוס. ואז אני שומרת את זה, אבל אני כאילו מתחילה לעלות בעצבים, ולעלות, ואז כאילו לעלות. אז במקום זה, כמו שאת אומרת לפרק, זה למשל להגיד משפט.
וואלה, התבאסתי עליך. וואלה, כן. ואז זה מפרק את זה, אתה מדבר על זה, זה מתפרק, וואלה, אהבתי מאוד. גם הוא שואל אותך מה, למה, ואז את מדברת על הסיטואציה. כאילו, לתת רגע פתח של אין בעיה להרגיש במקביל, אבל תקשורת זה משהו חשוב, זה קריטי. לגמרי. עם כל מערכת יחסים שיש לך בחיים, אחותי, עם הבוס שלך, עם הזה, עם הבן זוג, תקשורת זה בעיניי לפני אהבה, לפני... מדהים, לגמרי, תקשורת זה א' ב'. אי אפשר כאילו בלי זה. אני רוצה גם להגיד עוד משהו. אוי, 8, שאלה נהדרת. 8, שאלה נהדרת. איזה יופי. תכף אנחנו מגיעות אליה. כן. אז אני רוצה לומר משהו, שבעצם כל הדברים שאנחנו חווים היום, כן. הם בהכרח יושבים על משהו שחווינו בעבר. כן. אנחנו בין גיל 0 ל-7, זה נקרא גיל ההטבעה, אנחנו ממש כמו ספוג, כל דבר שאומרים לנו אנחנו סופגים. ילד, את תגידי לו, ממי, חמוד שלי, לך תבדוק אם אני בחדר, הוא ילך לבדוק אם את בחדר. נכון. אנחנו מאמינים להכל. נכון. בגלל זה, אם אי פעם מישהו אמר לנו שהיינו קטנים נגיד, וואו, איזה גרוע אתה, אני יכולה ללכת עם זה שנים. עד גיל 80, כן. עד גיל 80. עכשיו, אם רוצים לשנות את הדברים האלה, אנחנו צריכים, קודם כל להיות במודעות. כן. עכשיו, לא משנה כמה בן אדם מודעת, הרבה פעמים אתה לא תדע מה האירוע שגרם לך להאמין את זה עליך. מה שאני אוהבת במה שאני עושה, ב-NLP ובטיפול, שדיברנו על זה הרבה, יש טכניקה שנקראת Timeline Therapist, שיש לה כל מיני סגנונות וכל מיני דברים, שבעצם הולכים אחורה בציר הזמן, ומגיעים לנקודה שבה הכל התחיל. ובעצם שם אנחנו עושים איזושהי טכניקה שהיא משנה כביכול בהיגיון זה משנה, אבל בתת מודע זה משנה באמת, כן. את העבר, ואז עושים שם עיבוד רגשי בעין, והמוח שלנו עושה השלמה, כי המוח לא יודע להבדיל בין דמיון למציאות, אז אם עשיתי את התהליך השלמה הזה במוח, בדמיון, אז הוא באמת קרה ואני יכול לעבור הלאה. כן. אז מה שאני באה להגיד, שזה שבסופו של דבר, אם באמת אנחנו רוצים לפתור איזושהי התנהגות או בעיה בנו, אנחנו צריכים לזהות מה היה האירוע הראשוני, ולעשות בו שינוי. זה נגיד גם הטכניקות שאני הכי אוהבת לגוע בהם בטיפול, כי גם לפעמים אתה מגלה דברים שאתה לא תיארת לעצמך. לא, גם לפעמים אתה לא זוכר. אני באופן אישי, תגידי לי, מגיל 0 עד 7 את זוכרת משהו? לגמרי. נכון. אני ממש לא מצליחה לזכר. כאילו. אבל מה שיפה בטכניקה הזאת היא גם שהיא לא הולכת עם ההיגיון. היא הולכת עם הגוף. איך אני חש בגוף. את מבינה? והגוף שלנו הוא זוכר הכל. יש לנו בתוך הארכיון את כל הרגעים הכי קטנים מהיות השנייה שחווינו. כן. אז כשאני הולכת עם הרגש ואני שואלת אותך, נגיד דפי, איך עכשיו זה גורם לך להרגיש שהבן אדם הזה שאת כל הזמן מתעצבנת עליו, איך זה גורם לך להרגיש? וואי, יש לי דפיקות לב שאני עצבנית. דפיקות לב, עצבים יש שם? כן. יופי, איפה את חשת את העצבים האלה בגוף? בלב. מעולה, שימי את היד על הלב, ואני רוצה שעכשיו תלכי אחורה בציר הזמן שלך, ורק תזהי איפה בפעם האחרונה הרגשת את העצבים האלה. ואז זה לא הראש שלך זוכר, הגוף שלך אוטומטית יעלה תמונות, כי את חשה את זה בגוף, והגוף מרגיש. הבנתי אותך. אוקיי? טוב, יש לך עוד משהו להתייחס לזה לפני שנעבור לשעה 8? לא. אוקיי, אז שורה התחתונה, אני רק אסגור את השאלה. קודם כל זה בסדר וזה טוב שאת מודעת לעצבים האלה. כמו שאמרתי מקודם, לשים יד על המקום שאנחנו מרגישים, להיות רגע עם הדבר הזה, ולנסות להבין מה הבן אדם הזה הפעיל בי, מה הוא גרם לי להרגיש. וחייבת להגיד משהו, סליחה, זה פשוט מעצבן אותי. כן. לא להתבייש, להוציא חרה. אני מצטערת שאני אומרת את זה, אם צריך לצנזר את זה. כאילו, אנחנו כל הזמן כזה, רגע, אני אעדן את זה, לא, לפעמים צריך להגיד דברים כמו שהם, הצבנת אותי, זה פגש אותי. לגמרי. זה כאילו... פשוט לפעמים אתה לא מסוגל להגיד את זה. וזה הפחדים שלך פשוט. לא, אין בעיה, אבל כאילו, אם יש לך באינסטינקט הראשוני, אני לפעמים כאילו אומרת לעצמי, אל תנסי לעדן ולשנות רגע גרסה, כי זה גם מתוך מנגנון של ריצוי. לגמרי. לא לעשות את זה, להגיד דברים כמו שהם, אפילו משפט אחד בכל השיחה, שזה כמו שאני רוצה להגיד, כמו שבפנים אמרתי לעצמי, וזהו, כאילו זה מאוד משחרר, אז זה שכאילו, להיות כנה עם עצמך ולהגיד, חבר, אתה פגעת בי? כי זה טריגר מהעבר, כי פגעו בי בעבר ככה. נכון, זה בסדר להגיד את זה, וגם לא להתבייש להגיד את זה. לא להתבייש, אבל גם לא כל האנשים מבינים את זה, אז הרבה פעמים לעבוד עם עצמך ולהכיל את זה בעצמך. פשוט, לדעתי. ואם לא יבינו, אז מה? כאילו, וואלה, אני אמרתי. 8 נהדר. אוקיי. וואי, אני אלכוהוליסט, אחותי, אני... שתי גם את שלי. אוקיי. 8, אני מתפקדת כל היום, אבל כשאני לבד, באה לי מין שערה כזאת בלב. ביום אני סביב אנשים, כיף לי, סבבה לי, אבל בסוף היום כשאני לבד, שקט, בלי הפרעות, הלב שלי דופק, הראש שלי דוהר, ואני לא יודעת מאיפה זה בא, אני לא מפסיקה לחשוב על הדברים, כמו התקף חרדה כזה, וזה קורה לי רק כשאני לבד. ואז אני מחפשת כל דרך כדי לעשות משהו עם מישהו. זה פחד, זה לחץ, אני לא מבינה את עצמי. תקשיבי, טוב. נראה לי, אני כתבתי את השאלה הזאת בתוך שאלה. וואו, זו שאלה מטורפת, באמת, איזה שאלות מדהימות. אחת המפחידות, כאילו, אני, וואו, יש לי הזדהות עם זה, 1,200,000%,
כשהייתי בקורס פסיכומטרי, הייתי אומרת לך, כל פעם שחזרתי מהקורס, כן. היה קורס ערב, אז באיזה 11 בלילה, הייתי מקליטה לך, נכון. שישה תקשיבי, אני מרגישה ריקנות. נכון. הייתי כאילו, ואמרת לי, אבל מאיפה זה מגיע? כאילו, ולא ידעתי להסביר מאיפה זה מגיע, עד היום אני לא מצליחה להסביר לעצמי מאיפה זה מגיע, אבל יש איזה קטע, במיוחד שאתה בן אדם כזה מאוד חברתי ומאוד זה, שאתה כל היום עם אנשים, ופה אתה מצחיק, ופה אתה זה, ואתה מרגיש זה, אתה חוזר ביתה, זה כמו אומן אחרי הופעות, שהוא בשיא של החיים שלו, אוהבים אותו, מעריצים אותו, אנדרנלין, הוא בשיא של החיים שלו, הוא מגיע לבית, בית ריק. יש שקט. נכון, לגמרי. השקט הזה מבעית, הוא מפחיד ברמה בלתי יתוארת, אחותי, זה מין שערה כזאת בלב, בדיוק מה שכתוב פה, והיא גם מלווה בשקט שהוא ריקני. אתה מרגיש לא לבד, בודד. זה אחותי, בעיניי, הגדרה של בדידות by definition, כאילו, אני ממש מזדהה עם זה. וואו. אני אשמח אם תתני לי גם עצה, כי אני כמוני, איפה, כן, אני ממש מזדהה איתך, רק שתדעי, כמוני, כן. תראי, אני חושבת שקודם כל, אנחנו צריכות להבין, וצריכים להבין, אם קורה לנו משהו, זה אומר שיש משהו שמפחיד אותנו בזה. כן, בטח. מה מפחיד אותי בלהיות רגע בשקט הזה, בלבד הזה, אוקיי? ואז, מהי התשובה? למשל, דפי, מה מפחיד אותך רגע אחד להיות שנייה בשקט הזה? אז זהו, שביום יום אין לי בעיה להיות בשקט הזה. אוקיי. אין לי בעיה להיות בלבד הזה. פשוט ברגעים האלה זה היה כל כך עוצמתי, כן. כי אתה הרי באיזשהו רגע של שיא, כי אתה מגיע מפה לפה. שיא חברתי, כן. וככל שגם אתה יותר גבוה בגבעה, כן. אתה מתרסק יותר נמוך בעמק. כאילו יש פה איזה דיסוננס כזה של, אם תהיה לך עלייה, אם היה לך יום מטורף, ואת חוזרת הביתה, ואת מרגישה לבד, זה יהיה הכי לבד בעולם. זה יהיה כאילו ההרגשה הכי נכון. למטה. תראי, קודם כל, א', זה מאוד משתנה מאדם לאדם, כי את יכולה לראות בן אדם אחר שחוזר משם, והוא רק רוצה את השקט שלו ואת הדברים שלו. כן. העניין הוא שמי שמפחד מהלבד הזה, ושזה גם, היא דיברה פה על חרדה, שזה מרגיש כמו חרדה. זה חרדה. זה הפחד הזה מלהיות לבד, ממה קורה אם אני רגע אחד מתמודד עם עצמי, עם אין סביבי אנשים. היא אמרה, אני כל הזמן מחפשת לעשות דברים, משהו עם מישהו. אני גם ממש מזדהה. כשאני מרגישה שאני מתחרפנת, אני כל יום בוא לפה, נכון, אז קודם כל יש תופעה, גם לי קורית הרבה פעמים, שאנחנו רוצים כל הזמן להיות סביב אנשים, כל הזמן להיות בעשייה. כן. כי זה נותן לנו משהו, זה נותן לנו ביטחון. כיף. כן. אבל העניין הוא שהשלמות היא לדעת שכיף לך עם עצמך. תראי, אנחנו אוכלים מול הטלוויזיה, אנחנו שם מדליקים אותה. אנחנו לא נותנים לעצמנו רגעים להיות עם עצמנו, משהו שם מפחיד אותנו. עכשיו, אם אני חושבת בתת המודע שלי שזה מפחיד להיות לבד, ושזה משעמם להיות לבד. אני אמנע מזה. אז כאילו, אני לאט לאט זה מה שיקרה לי. ישעמם לי להיות לבד, אז איך יהיה לי כיף להיות עם אנשים? אני לא אהיה כנה עם עצמי, אני לא אהיה אמיתית עם עצמי. אבל איך את מסבירה את זה ובא לי לאתגר אותך? כן. אני בן אדם שאין לו בעיה להיות לבד, להפך כיף לי, אני הרבה פעמים מעדיפה את זה. אוקיי. אחותי, אין לי בעיה ימים שלמים, בשקט, להכין עצמי לאכול, להתקלח, זה, לשתות איזה. כן. אין בעיה. אז איך זה מסתדר מה שאת אומרת? כי עובדה, זה קרה לי כל פעם שהייתי בדרך הזו בפסיכומטרי. נכון, כי מה החברים האלה מהפסיכומטרי היו נותנים לך? מה הם היו מספקים לך באותו רגע? איזה תחושה הם היו נותנים לך? שכשהיית לבד לא קיבלת את התחושה הזאת שוב. לא יודע, תחושה של ביחד, תחושה של כאילו חברה, תחושה של זה. פתאום שאת מגיעה ממקום כזה למקום כזה, אז זה לא נעים לך. אולי ביום יום את יודעת להתמודד וכיף לך הקפה שלך לבד בגינה, כן. אבל כשאת מגיעה משם ואת לא מקבלת את הצורך הזה, פתאום משהו שם יורד. כן. עכשיו אני רוצה רגע, לפני שאנחנו להתייחס רק למשהו נוסף, של כמו התקף חרדה כזה. קודם כל, כשאנשים מתחילים לחוות התקף חרדה או את התחושות האלה בגוף, וואו, זה נורא. אמרת מקודם חרדה מהחרדה. הרבה פעמים כשאני מתחילה לחוות התקף חרדה, אני ישר אומרת, אמא לי רגע זה החרדה באביבה, ואז מה אני עושה? אני מעצימה אותה ומעצימה אותה ומעצימה אותה. ובמקום זה, מה שאני אוהבת לעשות, זה רגע אחד להגיד איפה אני מרגישה את זה בגוף, בבטן, לקחת אותה, אם היה לזה צורה או דמות, איך זה היה נראה, נותנת לזה דמות, אוקיי? נגיד סמיילי, לא יודעת, סמיילי כזה, עושה ככה, מוציאה אותו על היד, ואומרת לה, שלום, אני רואה אותך. כן. בואי תספרי לי מה את מרגישה. וואו. לדבר עם החלק הזה. וואו. וברגע שאת עם החלק יד ביד, ואת לא באה איתו אחד נגד השני, הוא פתאום נעלם. את יודעת מה? הוא לא נעלם, הוא משנה את הצורה שלו. אז במקום פרצוף כזה, פתאום נהיה לו פרצוף אחר. זה כמו אחותי. ואז להחזיר אותו למקום. כן. תמיד להחזיר אותו למקום. אני מדמה את זה לבית אחותי, שהדלת שם תמיד פתוחה. כן. וכל הזמן באים יוצאים רגשות, הכעס בא, הכעס זה. כן. אם את סוגרת את הדלת,
הוא ייכנס לך מהחלון. נכון. אם תסגרי את החלון, הוא ייכנס לך מעליית גג. כן. ככה זה עם הדחקת רגשות שליליים. לגמרי. ואז כשאת פותחת לו את הדלת, ורגע מוכנה לקבל את זה של, בוא תיכנס כעס, בוא תיכנס אכזבה, בוא תיכנס רגע פגיעות. ואת רואה פגיעות. שהם גם לא כאלה מפחידים, שהם להפך, הם באים לשמור ולהגן עלייך, הם לטובתך. גם וגם, כביכול. וגם רציתי להגיד שהם באים אחותי, הם קצת עצמניים, את מדברת איתם קצת, נותנת להם קפה, הם עוזבים. הם גם עוזבים מעצמם. לגמרי. אז זה כאילו, הם לא יישארו לך שם, אם, להפך, אם כאילו תחסמי אותם, הם עוד יותר ינסו, הם ישברו לך את הדלת. בול. תפתחי להם את הדלת, שבי איתם לקפה, באמת, אמיתי, תיאורטית, דברי איתם, הם ילכו. לא נעים, הם לא, מבינה? כאילו, זה פשוט יתפוגג, והם ילכו מעצמם, ואז כאילו אתה, תאפשר לעצמך לקבל כאילו גם רגשות מאוד מאוד שליליים. כן. וזה חשוב. לגבי החרדה מהחרדה, כן. טיפ שאני שמעתי באינסטגרם וכאלה מאיזה פסיכולוגית מוכרת בארצות הברית, היא אמרה, אם אתם מפחדים, תהיו בפחד של אותו רגע. לא לפחד במה, לפעמים רוב הפחדים שלנו זה או משהו מהעבר שמפחיד אותי, זאת אומרת, אני זוכרת את מה שהיה לי בעבר, את הטראומה או לא משנה מה, או מהעתיד. כאילו רוב הפחדים לפחות שלי באופן אישי הם מהעתיד. כן. אז כאילו, תהי רגע ברגע הזה. האם ברגע הזה השיחה בינינו מפחידה אותי? נכון. לא. האם ברגע הזה... גם להנכיח, אני נמצאת בבית שלי, אני במקום הבטוח, אני בהוויה שלי עכשיו, ולא שאנחנו חורגים במחשבות, אנחנו יוצרים לעצמנו מציאות מדומה, שיכולה להיות מפחידה. והיא גם יכולה להיות לא אמיתית. נכון, לגמרי. לפעמים זה סתם בראש שלנו. היא לא אמיתית ברוב הפעמים, אנחנו מדמיינים אותה. גם חרדה, היא מנפחת את זה הרבה יותר ממה שזה באמת. כן. בסוף זה סיטואציה רגשית מורכבת, אבל הרציונל שבה הוא בסוף בסיסי, הוא פשוט. זאת אומרת, החרדה רק מעצימה, נותנת נפח, אבל זה לא באמת. בדיוק. מושלם. טוב, אז שאלות מדהימות, היה לי ממש כיף איתך דפי. וואו, היה מדהים. יש לי עוד כל כך הרבה דברים להגיד פה, בטח. אבל זה אנחנו כבר נשמור לפרקים הבאים שלנו. וואו, בעזרת השם. אז מקווים שעלינו עליכם, ודפי תודה שהיית פה. חיים שלי. ונשמע לכולכם. וואי, איזה כיף היה, חבר'ה, אוהבים אתכם. אוהבים. אין עליכם.